הכביש, כן? בצורה ברורה ראינו שהולכים לכביש, זו הדרך לירושלים. עכשיו, היו הרבה אלטרנטיבות וניסיונות להפקיע דרך לירושלים, וככל שאפשר נצמדו לתשתיות טובות וקיימות שאפשר להעביר עליהן מסעיות במהירות. ולכן הנטייה הטבעית הייתה ללכת מכביש 3, הכביש של נקודת גובה 200, שהיינו בה, 200 של נחשון, לרדת עד צומת לטרון, שזה ממש השער של המנזר, זה מהצד הגבעה שלא פונה למשטרה, אלא הצד המוגן, ושם לפנות ימינה, לעבור את ביר אל-חילה, ולהיכנס לשער הגיא. עד בערך סוף אפריל זה היה אפשרי במאמצים ובקורבנות, כשהכפר שנמצא פה למעלה, דיר היום, ואני מצטער שלא יכולים להביא לכם תמונה, יש תמונה יפה מאוד, שגם יהודה זיו עלה עליה וצילם ופרסם אותה, שרואים צלפים ערביים עומדים פה בכפר, זה משהו כמו קילומטר ומשהו מפה, ורואים למטה שיירה שלנו עוברת, ואינו מרובים מכוונים אל השיירה בטווח של 700 מטר, 600 מטר, משהו כזה, שזה, אנחנו נראה את החורבות של הכפר שנעמוד עוד מעט למעלה על חירבת חתונה, נהיה ממש מול דיר היום. כשדיר היום נכנסה למהלך של ירי והפרם והעתקות, אז מכיוון שרוב המסעיות ומסעיות אזרחיות וכדומה, לא מהלך צבאי, אז הוחלט לעשות איזושהי תפירה, איזושהי קומבינציה. נרד בכביש 3, נפנה פה בכביש לכיוון שער הגיא, אבל לא נגיע לשער הגיא, ונחצה את נחל נחשון כאן, באזור מולנו שהוואדי הזה יוצא אליו. הוואדי הזה הוא ואדי אל-עבד, היום בשמו בעברית נחל מאיר, כי הוא מגיע מבית מאיר, שבערבית אז הייתה קרויה בית מחסיר. ובנו אל תוך העניין הזה לכאן, אל מעיין, אין חילו, זה לא ביר אל חילו, זה עין אל חילו, זה המעיין שהוא חילו, אוקיי? אז בזמן ההוא שפרו פה מים, תקופת המנדט היה הרבה יותר ירוק ממה שהיום, היום הבארות מורידים פה כל הזמן את המפלס, ועברו בדרך הזאת, הדרך הזאת קיבלה את הכינוי דרך גבעתי, כי מי שעשה את השירות הזה של ליבת השרות, בא מאזור רחובות, רחובות היה מטה שלהם וכדומה, הם אנשי גבעתי, והם רצו גם כביש, גם דרך. זאת קודם לדרך בורמה. דרך בורמה מתחילה, כמו שאמרנו, בסוף מאי, 28 למאי, משהו כזה. אנחנו מדברים קצת לפני. ואז הם קוראים לזה דרך גבעתי. השם הזה לא נקלט. מה שנקלט זה הכינוי דרך האיילות, שהיא מתייחס מהכביש ועד כאן. זו דרך האיילות. לפני שהייתה דרך בורמה, דרך האיילות בעצם המשיכה גם כן לכיוון בית מחסיר. אוקיי? היא קודמתה, בקטע הזה היא קודמתה של דרך בורמה. דרך בורמה התלבשה עליה. אבל לא כאן, אלא מכאן, מהצומת ולכיוון בית מחסיר. למה דרך איילות ולמה זה תפס? על שם הכינוי בקשר של המשוריינים שליוו את אותן מסעיות. השיירות שעוברו לכאן היו כבר קטנות יותר. נגמר העידן של הלוקסוס, של השיירות ענק שעברו במבצע נחשון והראל. אתם זוכרים, הראינו שיירות של 300 מסעיות, 180 מסעיות, כל יום, כל יומיים. כי, וזה איכשהו החזיק את העיר עוד קצת, אבל היו קשיים, בינתיים פה כבר הביאו מספר קטן של מסעיות שעלו אל העיר. מדוע דרך איילות? כי את אותן מסעיות ליוו משוריינים. בז'רגון הפלמחאי של אנשי הראל שישבו מכאן ומזרחה לכיוון שער הגיא, שהוא נמצא בקו אווירי קילומטר מפה, לא יותר, בז'רגון שלהם קראו למשוריין איל. עכשיו זה לא איל מלשון זה הכבש הזה עם הקרניים, אלא זה איל נגח. עכשיו הבנות שבדרך כלל הן היו הקשריות, המציאו את השם איילות, זה לא איילות, כן, לא רק שלא זה לא איילים כאלה, אלא זה היה צריך להיות ריבוי של אילי ניגוח. היה צריך להיות אילים. כמו ציודים. אבל היה להם קשה עם השם אילים בקשר. אילים, אולי לא שמעו טוב את זה, יותר טוב פתחים וקמצים. עובדת אלילים. אז עברו לאיילים. ומאיילים לאיילות, וזה תפק, כי הם לא ידעו כבר את הקשר, לא זכרו מה היה הקשר בכלל, שזה קשור לכלי מלחמה וכדומה, ונכנס איילות. כי פה יש צבאים, באזור הזה יש הרבה צבאים. כשהם חיו פה, הפלמחניקים, הם ראו כל לילה צבי רצים פה, זזים פה, וגם בימים. ולכן נכנס דרך האיילות, וצריך פשוט לפענח את ההיסטוריה ולדעת את הרובד אחרי הרובד. דרך האיילות כאן פנתה מזרחה, הלכה לכיוון מה שהיום פחות או יותר תחנת הדלק ששם מסיים, קצת לפניה דרך אין מסילה, ומשם
המשיכה למעלה לכיוון בית מחסיר. כשבמהלך, לאחר סוף מאי, כן, התחברו אותם ג'יפים שצריכו לפרוץ לדרך, ואנחנו כבר שלטנו, אנחנו זה חטיבת שבע ואנשי גבעתי, באזור הראל, בג'יזק של אז, סוסין, בית סוסין, כן, עינות סוסין וכל האזור הזה, פרצו את מעלה תאנים ואת הסרפנטין, אותו שלמה שמיר של מחת שבע, ירדו למטה לסעיף של נחל מאיר, היובל שמגיע מאזור תרוז ומאזור איסווה, זאת אומרת מאזור אשתאול, שהוא כאן, אנחנו הלכנו לערכו, הדרך פנתה צפונה דרך בורמה ופגשה את הנתיב של דרך הילות כאן, ומכאן זרקה את השם דרך הילות ונשאר דרך בורמה עד בית מחסיר. איבדנו את השם דרך הילות וזה נשאר רק לפה. עכשיו, הרעיון היה אם כך לחבר את אנשי גבעתי במעקף מגבעת, בו, מגבעת לטון שנמצאת ממש פה, ואתם רואים איזה קושי היה לעבור מתחתיה, לחבר אותם עם אנשי הראל שישבו עד כאן. כל מה שהיה, הבעיה הייתה להתגבר בעצם על רכס הגבורות של בית סוסין. הרכס הזה שעלינו עליו וגלשנו ממנו בסרפנטין. ואז כבר חיברו אותם בקלות לכאן, ונפטרה הבעיה של ירושלים, פחות או יותר, עד שנפתח כביש הגבורה. הוא נפתח בדצמבר 48. דרך בורמה התחילה לפעול בעשרה ליוני, בין כניסת ההפוגה, שאנשי האום באו ואמרו, אוקיי, הספקתם לפתוח אותה לפני ההפוגה, תמשיכו להשתמש בה. ואז דחפו את המים, את הכל לירושלים, וזהו. לאחר מכן הדרך עברה לדרך הגבורה, כמו שאמרתי, טיפין טיפין, מי שחנכו אותה בנובמבר, אבל רשמית בדצמבר עם בן גוריון, הכל התחיל לעבור משם, דרך צומת שמשון. את ההמשך של דרך הגבורה והחיבור אחרי שירדו מדרך בורמה, נראה מחרבת חתולה. נראה את החיבור של הכביש לשער הגיא. זה היה הוורסיה האחרונה. זהו, אז נשארנו לטפס לחתולה. בהצלחה.